0%. 0%. אוקיי. 0%. אנחנו 0%. חבר שלי, תציג את עצמך. 16%. למרות שלא רואים אותך. 30%. 32%. אוקיי. 58%. איתן, חבר שלי 1%. אנחנו עומדים, תראו, אנחנו עומדים ובלוק להשיג. בלוק הראשון חול, ולא, תגיד לנו כמה יש 2 דקות להשיג מעכשיו. חול. ותמצא עכשיו. אכפת לי, איפה יש חול? חול. רציתי להשיג זה גל. צריכה להשיג 3. זהו. כאילו, זהו. עשינו את זה בקצת. אוקיי, ספר לנו מה הבלוק הבא וכמה זמן יש. הבלוק הבא, תגיד לי, 5 עצים. 5 עצים. בכמה זמן? 3 דקות. לא, בעצם גם 2 דקות. 3 הבא קדימה. אני רואה שם עצים. אופה, יש פה אאוטספוט. יש לך דקה. דקה. כמעט. דקה וחצי. אם יש פה 4, זה נחשב? לא, אתה צריך להשיג 5. אפילו שבעץ תמיד יש... הנה. אוקיי, תעצור. בדיוק 5. אוקיי. בוא נכין לנו כאלה. קראפטינג טייבל, תכין קראפטינג טייבל. תכין שולחן. כאילו הדבר הבא, אתה תצטרך. שנייה, אני מכין לי כמה דברים. ספר לנו מה הדבר הבא. תשיג לי? שכחתי איך קוראים לזה. אתה צריך להשיג לי קאבלסטון. לול. 4 דקות. 3 דקות. אני זוכר, מאחורי המערה. איפה שהייתה כבשה. יאללה, מהר. איפה זה היה, נו? הנה יהיה. אתה צריך כמה וכמה. לא! שמעתי. 6? הנה אבן. הנה עוד אחד. תעצור! 2 דקות וחצי. נשארו 30 דקות. אוקיי, ספר לנו מה הדבר הבא. הדבר הבא, אתה מכין פיוס מסטון, מאבן. אחרי זה, הדבר הבא, יש לך 5 דקות. 5 דקות. להשיג לי 2 איירון. 2 איירון? אבל עדיין לא. אני משיג לך גם לחמם. כן. כאילו, עד שאתה לא מחמם, אם נגמר הזמן, ובאמצע אתה מחמם. כן, תקשיב. אני כאילו... אבל יש לי זמן בין לבין כאילו להשיג קצת משאבים. נגיד אוכל, לפני שאתה מתחיל. אני אשאיר לי קצת מה... 2. לא, את הפיקאקס איירון אתה מכין בזמן. אתה מכין בזמן שמתחילים. לא, אתה מכין את זה בזמן שמתחילים. שנייה. אני לא זז, אני רק לוקח את הקראפט. אתה יכול גם חירום. אבל קודם כל תכין תנור. כן. תשכח. צריך לחמם את האלה. אוקיי. מותר לך גם להשיג עכשיו את זה קור. אחד. כן, אבל בזמן הזה אתה עוצר. בעצם לא. יאללה. מוכן 3, 4 ותפעיל. לא יודע איפה אני. כדאי שנשיג עצים. כדי שנוכל להתקדם בלי קור. כן, עצים יש הרבה. ואם... הנה יש פה מערה. יופי. טוב. קול. זה אחד. אתה צריך רק אחד. זה מספיק. לא, אני אקח לי גם קצת להמשך. אני לא אבזבז פה יותר מדי זמן. כן. הנה, בטח שם. לא,
אין פה כלום. אף פעם אתה לא יודע. באמת, אבל אין פה איירון. נראה לי ראיתי איירון. קופר, גם. אחרי זה אתה תצטרך להכין. אני אומר לך, אתה צריך קודם כל תחמם את הקופר, ואז אתה תצטרך להכין דברים מקופר. רגע, לא בעצם לא. זה מבוי סתום, תעצור. כן, זה לא פייר. מבוי סתום. אני נותן לך, כרגע, מה אתה אומר, שאני אתן לך דקה, עכשיו, להשיג אוכל, ואז הזמן ממשיך. מה אתה אומר? רק דקה, אני יוצא מה... לא, כאילו, רק כשאתה יוצא, Slash. Enter. עידן האבן? 5047 slash. לא. Enter. לא. 22 לא. slash random קיל יש. slash k slash. איך יוצאים מהמערה הזאת? תכתוב קיל. זה לא עובד, אין לי פקודות. מה? ממליץ לך. 22 אני צריכה להכין אבל שתי תנורים, כדי שתוכל גם בסוף לחמם את האיירון. לא, אני אחמם קודם את האיירון. וגם את הקופר, לא, כאילו בשתי תנורים נפרדים. אני אחמם כל דבר מתי שאני צריך. בטוח? קודם את האיירון, כן? לא, קודם אני אתן לך להשיג אוכל. לא, אני לא צריך אוכל. כרגע, הדבר היחיד שאני צריך זה לצאת מהמערה המקוללת הזאת. אני אפעיל את טיימר מחדש. 5 דקות, כי זה לא פייר. עברו 7 דקות מתחילת הסרטון. כן. כמה חשבת שעבר? לא יודע, 10 דקות. איזה 10 דקות. בבקשה. זה לוקח לנו כרגע הרבה זמן, ואנחנו לא מצליחים לעשות דברים, אז בבקשה תשימו מנוי לבן אדם הפסיכי. 22 שהוא אחר כך. ואם אתם רוצים שנעשה עוד סרטונים, יאללה, תפעיל. 3, 2, 1. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים עם איתן, אז תשימו לייק שאני אדע שאתם אוהבים אותו. אוקיי. יש מצב, יש פה איירון? תנו לי איירון. כמה קריפרים. יא רבי. אני מבין שזו אותה מערה. זה לא אותה מערה. גולד? מה? עברת כבר את האיירון. אוקיי. אתה צריך... הנה עוד אחד. תחמם, מהר. שנייה, בא לי עוד. נו, אתה חייב לחמם לפחות 2. זה tab לא קורה? נכשלת באתגר. אוקיי. גם לא יסתמו פה מובים. כרגע אתה יכול להמשיך לחצוב. זה איירון רגיל. יש פה גם איירון רגיל. כן, זה בין זה tab יאללה, אחד. ziggy עוד אחד. קדימה. נו. 3 דקות. 4 דקות. 4 דקות לסיום. let's go, תעצור. זהו, tab עשינו. הצגת 2 איירון. שנייה, אני עכשיו עוצר לחקות את המערה, רק תגיד לנו את הכמות זמן ואת הדבר הבא. tab הכמות זמן. הכמות זמן שהדבר הבא היא תהיה 6 דקות. 6 דקות. ומה צריך אנחנו להכין. צריכים להשיג? תגיד. רגע, נו. אתה צריך להשיג פיקקס מאיירון את כל הדברים מקופר. את כל הדברים. כרגע יש לך זמן לקחת קופר, אוכל. דברים. תספור 10 דקות שאני חוקר את המערה. 22 גם כדאי שאחרי 10 דקות האלה תשיג אוכל. אתה יכול לשים לפידים ביד שמאל, לא? זה לא כל כך עוזר לי כרגע. זה עושה שאתה שיהיה לך אור לאן שאתה תלך. לא מצחק עכשיו להכין פיקקס מאיירון. לא, זה יהיה בטיימר. כאילו זה יהיה בזמן. להכין פיקקס מאיירון סט שלם tab לא!
להשיג אוכל עכשיו? תשיג אוכל, קופר, אז אתה צריך המון קופר, אני כבר אומר לך. המון. עכשיו בזמן הזה אתה עושה מה שבא לך. ב10 דקות האלה. כי אספור 10 דקות. אז אני כבר שעון 10. אני גם יכין לי מיטה, כי אני רואה שמתחיל להחשיך. מהר, מהר, מהר. הנה, יש לנו כביסה. גילית את אמריקה, גילית את אמריקה, לא, באמת. לבנה. ניקח לי צבעים, לצבוע את כל הצמר, ואז... לא, היית לוקח... ואז שיהיה לי מיטה צהובה. כי זה הפרח היחיד שהיה שם הכי הרבה. אדום זה אחי. כן, נכון. 2-2. זה מיטה אדומה. אוקיי. קפטינג טייבל. 2-2. מהר. אתה יכול להכין גם מיטה לבנה. לא נורא. 2-2. מהר. אוי לא. לא, אין לי עץ. שיט. הלך לי הכל על המערה שעליתי. 2-2. כל העץ. כן, הלך לי כל הקרשים, היה אתה לי... צריך רק עץ אחד. כי עץ אחד זה... וואי, גם היה שם את המגדל פיליג'רס. אני לא נראה לי אמצא אותו עכשיו. לא, אני יודע איפה הוא. שם זה העץ שאתה חצבת. וואי, נכון. אז הוא שם. הנה, פה זה היה המערה שראיתי עם כל הלבה וזה. כן. עברו כבר 2 דקות, אז כדאי לך... מהר. כן, הנה. הנה, אחד. צריך רק אחד. 2-2. מהר. 2-2. כאילו, המטרה שלנו זה שתצליח. לא, זאת לא המטרה שלך. אתה לא נגדי. הנה, זה פה. הנה. 2-2. אמרתי לך. צוב. מהר. הוא אחריי, אז אני לא אוכל לישון. אוי, לא. תשים לו פלס. לסגת. תברח... הסקלטונים. אין לך שילד. אין לי מגן. לא. טוב, חבר'ה. הכל פה מובים. הכל פה. לא, אל תפתח את המיטה. פשוט תמות. לא. מתקטע. פשוט תמות. לא. המטרה שלי זה גם למות כמה שפחות פעמים. Ziggy. Enter. הצלחת? אוקיי. יש לך עוד זמן להשיג קופר. אתה חייב קופר, טאטה. וגם תבשל לעצמך בשר. כן. אני אשאיר פה את טוב. המיטה. ואני אבשל. שיר ספון. הנה. נחושת. אני אוהב נחושת. ואל תשאלו אותי למה אני רוצה שהוא יכין לקח קופר. כי מי שלא יודע, כבר היה... דילגתם? כן. היה עדכון של קופר, אנחנו כל דבר בקופר. כן. חרב. Tab. Zig. טוב, לא רע. כן, אני פה. Tab. אוקיי. תכנן נבשל את הבשר הזה. רגע, תאכל את הבשר. טו. לא, אני לא רעב. 2-2. אנחנו לא... אנחנו תכננו לעשות עולם שהוא שלנו, שאנחנו... לא משנה, אנחנו לא נספר לכם. גם ככה זה בסוני. כן. העולם שרצינו שנאכל רק כשר. Tab. כאילו, כי כאן יש לך חזיר. חזיר מתחזר. מה אתה... למה אתה יורד? אני רוצה קצת להשיג איזה קול. כן, מתחיל להיגמר לי. אין לך היי, חזיר. מה אתה רוצה? ואני צריכה להכין גם שילד. אין לי בינתיים הרבה. יש פה איירון, ראיתי איירון. וגול. קול. למה עם האקס? לא. ילד רע. Tab. לא, מוך. Tab. אוקיי. Tab.
2-2. אתה תצליח להכין פיקקס ויש לך מספיק, אתה יכול להכין גם שילד. יש לך מספיק בשביל להכין שילד. אני רוצה קול עוד. קודם כל תהרוג את הבן אדם. הוא לא בן אדם, הוא כבר מת בכלא. Tab. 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 יש לך 5 דקות. אחרי אתה גם צריך להכין, שילד, פיקקס וכל הדברים. כל הדברים שאני רוצה בעצם. לא. שילד, פיקקס, מהאמור. ואחרי זה מבוי סתום. את כל הדברים מקופר. 2-2. זה לוזר. Tab. הלך עליי. Tab. יש לנו תכין ברזל. לי. Tab. 2-2. כדאי לך להכין לי מהר. Tab. לא נראה לי יש לי מספיק טאב. פחם. Tab. 2-2. אני אכין לי קודם מגן. אין לי עצים, אין לי עצים. איזה חרא של עולם. כל דבר אין לך. וגם הכל פה אתה מקבל פול דמג'. פול דמג'. הנה, אירון. למה עוד פעם אני חוצב עם האקס? אולי כי אתה רוצה. אולי כי... תפחד מהם. אולי כי זה חרא של עולם. לא, כי אתה פשוט כבר רוצה להרוג אותה. קטע של... כאילו אתה מובחן עם האקס. אני מת כתיים. שו. אז הורג אותך. סטגדים. כל האירון שאנחנו מוצאים זה ממש טוב. 2-2. כי יש פה כזה האבן הזאת שלו. ממליץ לך למות מתישהו? גם היה לך בסף. באמת אני רעב. אני לא רעב. אני רעב. אני נהיה, אבל אתה אפילו אומר שרק משוגעים אוכלים בשר מבושל. על 2. לא, 3. איפה השלדים האלה מקודם? בואו תהרגו אותי, אני מסכים. אנחנו מתחת לאדמה הטמבל. זה לא השמש. תצא כבר. תצא כבר מהמערה הזאת. הנה עוד קופר. תעשה עליך קיל. אני מסביר לך שאין לי פקודות. אני לא יכול לעשות קיל. תעשה רגע. איפה אתם דפוקים מתוקים שלי? תעשה רגע קרדיט. לא, הנה קריפר. Tab. תודה. Tab. אוי לא. טוב, יש לך קול. אבל עכשיו אתה מוסיף ממקום. Tab. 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 2-2. 2-2. מאיפה אתה מכיר את זה? נכון זה כזה חיילים 2-2. כאלה? אין לי מושג. אתה לא... אז איך אתה מכיר את זה? סתם אני רואה שירים ביוטיוב. כאן טוב. ובחלק מהם יש גם את ישראל. תיקח את המים. כאילו, תכין דלי ותיקח. מה אתה עושה? למה אתה שם בלוקים? כדי להעיף את המים. איך ספגתי? איך? אבל יש שם מים. מסתובו. וואי, איזה עולם חרא. מה? בעצם אני מדבר לא יפה. אם אתם ילדים קטנים, אל תדברו כמוני. כן. זה לא יפה. אל תדברו. תעשו לאמא ואבא שקט. אל תדברו כמונו. כמונו. אנחנו בוגרים? כן. גם על... בסיסטות קרקע יסודי. הכי טוב בעולם. יואו, איזה מלך. תקפתי.
כי אל תדברו כמונו. כמו שתינו. אנחנו פשוט בוגרים, אז... זה בסדר. אחי, כל הדברים שלך, מה יש לך? אלק נספגו. זה לא המים מקודם. אל תלמדו ממנו לשחק מיינקראפט. אני משחק מיינקראפט שנתיים, אבל גרוע כמו נוב. גרוע כמו צ'ך. או שיט. מה? נגמר הזמן כבר, יא טמבל. אוי, נכון, איזה דבר. שנייה, תן לי למות. Give me just dead. מה זה dead? למות. אני מת. כי אני פשוט רוצה למות. כי אני אתה מת. רוצה למות. כי נגמר הזמן. נכון. חבר'ה, סליחה. נקצץ את זה בעריכה. סתם. אני לא מקצץ שום דבר. מה אתה עושה? הוא פאט. ילד! יש פה Tab. ילדים קטנים. Ziggy. איך אתה מדבר? Tab. כמוך. Tab. יוק. תראו כמה איירון יש לנו עכשיו. 2-2. יאללה, תחמם את כל שאר הקופר. Tab. אוקיי, תתחיל את הסטופר, אח. שב. 2-2. אוקיי, קדימה, תתחיל שילד. קודם כל, את כל הדברים מקופר. אני צריך גם לשים אותם. כן, אתה צריך שהם יהיו עליך. לא! אין לי מספיק לכלים. 2-2. או שוט. לא לדבר כמוני. תכין שילד. 2-2. אין לי עץ בעצם. או שיט. שיט. שנייה, אני אעצר את הטיימר. Tab. תיקח את כל הדברים שלך ובוא תעוף משם. 2-2. רק חסר רק Tab. למות. כי כאילו... הנה, לא, בעצם לא. 2-2. אבל חצים! אתה לא יכול להכין כלים. וואי, גם אין לי מקלות. אין לך כלום. איזה דפוק אני. לא, יש לי חרב. in my hole. הקרפטינג טייבל! 2-2. איך לקחת? 2-2. וואו, הבנתי. in my hole. 2-2. נוריד, למה? שנספוג יותר פול דמג' ולא נקלקל את הארמור. כן, אתה לא רוצה לקחת. זה מלך. כן, תהיו טובים כמוהו. הוא פסיכי. לפני 2 דקות אתה אמרת, אל תלמדו לשחק מיינקראפט כמונו. נכון, כי אני לא שחקנים גרועים יותר מהם. בטח הילדים שצופים עכשיו בנו ורוצים לשחק מיינקראפט, בחיים לא ישחקו מיינקראפט יותר, כי הם יבינו איזה גרועים אנשים שמשחקים מיינקראפט. לא, בעצם, אתם לא גרועים. רק אנחנו גרועים במיינקראפט. וואי, כן. לא, גם צ'כוב די גרוע. Tab. וואי, כן, ג'יי ומייקי בכלל. כן, מעניין את התחת. אין לך... אוי, אל תדברו כמוני. אני מאוד לא חמוד. אין לך מה? אין לי עוגן התחדשות טעון. אתה לא יודע מה זה מתוקי? תקבל סטירה. טמבל. תגיד, הפעלת את זה? מטומטם. כן, תפקה. בוא, מה עשיתי? לא הפעלתי את זה. Enter. go asleep. אוקיי. לא, תעשה 4 דקות. כי עבר איזה 2 דקות כבר. 2-2. 2-2. in my hole. 2-2. טוב, אל תלמדו ממנו לשיר, אוקיי? כאילו, שלא תתחילו עכשיו לראות טיקטוק ולהכיר לחשוב שזה בטיקטוק, כי זה לא בטיקטוק, זה בשורטס. אמרתי סורטס? כן, אמרת. תכין מקלות כבר! מה זה? מה זה? זה? כן. זה כמו הגוש איירון, אבל נחושת. קופר נגץ? נגץ. לא! 2-2. למה? די, לוגן. בעצם יותר אין לוגן. Tab. מה שהוגן. אחי, טעות שלי. זה כאילו סוד 2-2. התרבות הזה שצ'כוב עשה מיינקראפט, אבל הכל כאילו הקרפטינג מוכפל. הכפלת את הדברים. הכפלת את זה. זה היה כל כך מטומטם. 2-2. תקשיבו, אני לחצתי על שיפט. לי, למה?
ילדים קטנים. אאו. למה זה היה טוב? רגע, מה עשיתי? לא הכנת קרסן. כי אין לי קופר! יש לך מספיק. 2-2. לא, בעצם... הלכו לי גם כל המקלות! כי מישהו מטומטם פה. ילדים. לא משנה. אתה צריך להכין גם מחרשה, כן? הכל. וואטה, מה זה מחרשה? ילדים תגידו לי, מה זה מחרשה? Tab. מה זה מחרשה לאה? Tab. אני לא אמרתי לאה. 2-2. תכין. למה אני צריך להכין את המחרשה המטומטמת הזאת? לא משנה. תכין Tab. פיקקס. צריך פיקקס. 2-2. פיקקס. יש לך קוד ומקום? Tab. כן. תשים את הארמור ואת השילד. הנה, אני שם הכל פה. גם את המחרשה. 2-2. כי היא חרשה. אין, Tab. לא יפה לדבר ככה. ילד רע. הנה, תראה אותי. שינג! אל תלמדו ממנו לשחק. כאילו אתה אי פעם שיחקת. תגיד, אתה יודע לעשות מה שמבקשים ממך? לא. ביקשתי לעצור. אתה כאילו לא יכול להועיל בטובך לעצור, נכון? בכלל. אבל הנה, הכנת את הדברים. אבל לא עצרת. תעשה טיימר ל10 דקות, אני עכשיו מכין בייס. המטרה הבאה שלי ב10 דקות זה להכין בסיס. תת-קרקעי. תת-קרקעי? לא, צריך שיהיה שם המון דברים. המון דברים, כן. המון דברים. המון תמונה. אין מצב שאני מכין תמונה. אני לא זוכר איך מכינים תמונה. טוב. תבדוק בקראפטינג. רוצים לדעת מה הדבר הכי קשה שאני עומד לעשות לו? 1.5 שעה להשיג ביצה של הדרקון. של הדרקון. שבשביל זה צריך להרוג את הדרקון. נכון, זה 1.5 שעה. ממש לא. יותר? פעם הבאה שאתה בא, עושים המשך. בוא נעשה 15 לייקים, וזה שתי מטרות. אנחנו גם עושים חלק 2, חלק תאהבו גם 3. לא, חלק 2 זה לנדר, וחלק 3 זה לאנד. כאילו למימד הסוף. כן. כי חלק מהילדים לא כל כך יודעים אנגלית, כי הם קטנים. לא שאתם כאילו קטנים ואני צוחק עליכם. לא. וואו, 60 עפר. 2-2. אפילו שאנחנו בני 10. כן, אנחנו בני 10, אנחנו מה זה גדולים. אנחנו בני 10, אתם בני שנה. אל תקשיבו לו, הוא לא חמוד. אל תדאגו, אני אומר לכם זה בצחוק. אתם חמודים מאוד, אל תדאגו. אתם חמודים יותר ממני. אתם חמודים יותר ממני, אל תדאגו. לא צריך לשקר. לא, למה? אתה צריך לומר סוף סוף אתה אומר את האמת. אתה יודע ששומעים אותך. לא. 2-2. גם לא רואים אותך. אוקיי, חבר'ה, אני שם פה את המיטה. סמי. //s/ here --. 2-2. סמי הכבאי מוכן. לא Tab. כמוך בשיעור אנגלית. סמי הכבאי. בעצם לא. Tab. אל תלמדו ממנו. אל תלמדו ממנו. למה אתה אומר אבל? למה? עכשיו הם יחקרו בגוגל מה זה סמי. 2-2. סמים 2-2. די Tab. אבל. סמי הכבאי מוכן. הוא יושב
יושב על השולחן. מה בשולחן? הוא יושב על השולחן. הוא הולך למשאית וחוזר חצאית. מה? 2-2. מה זה השיר המוזר הזה? Tab. Tab. להזכירך, אנחנו בסרטון, לא בהצגה. אתה מוכן לסתום. 2-2. חבר'ה, הילד בבעיות. הילד השתגע, זהו. הלך גם הלך. 2-2. חבר'ה, הילד השתגע. הוא זוחל על הרצפה ומתנהג כמו... אני לא בדיוק יודע. למה אתה בועט בי? חבר'ה, הילד משוגע. לא יותר מזה. אתה מוכן לסתום. טוב חבר'ה, נראה לי לא יהיה יותר סרטון הבא איתו. הבעיות שלך. מה יש לילד הזה? טוב, אני יודע מה אין לו, זה בטוח. מה שאין לך, אין לך. ילדים, טעמים די כבר. טוב חבר'ה, אין סרטון הבא איתו. טוב. 2-2. אם היה לי מצלמה שמצלמת אותנו, הוא היה... אתם חייבים לראות אותו באמת. סמי, הוא פוגש מפגר על השולחן. די! וחוזר עם לא צניח. די, אני עכשיו אפסיק. Are you kidding me? חבר'ה, מי זה הבן אדם הזה? אני לא מכיר אותו, אני נשבע. אני לא מכיר אותך, אדון מה? אדון מה? אדון מה? היי. 2-2. באמת שאני מתחתי עכשיו. בוא לכאן, איתן בלגן. אני ארביץ לך. טוב, חבר'ה, אין סרטון הבא איתו. לא. משוגע. שמעתי שאתם מצחיקים אותי. אתם פשוט חמודים מדי. כן, בוא תשקר. בוא תשקר. אני לא משקר. למה הפעלת את המיקרוסקופ? מה, אנחנו בשיעור מדעים? זה היה לפני יומיים להזכיר. כי השכל שלך נעלם. גם אני לא. מה אמרת? אתה... לא הבנתי למה התכוונת. ברו חושב שהוא בשיעור מדעים. בוא מוציא מיקרוסקופ את הדיון. ברו באמת חושב שהוא בשיעור מדעים. בוא חושב שהוא ככה. שתהיו בכיתה ב' או ג' אתם תדעו מה זה. או שאם אתם כבר בכיתה ב' או ג' אז אתם כבר יודעים מה זה. אם אתם אפילו בכיתה ד' או בכיתה ד' 2 Enter. בבית ספר שלנו. בכיתה ד' 2 בית ספר כל יעקב. שקט! אל תגיד איפה. אם אתה אומר איפה, אני מכבה את הסרטון. לא, אל תחבר. הנה, זהו, סיימתי לעשות... רק רוצה... את זה סיימתי לעשות בסיס, תראה. פה אני גם רוצה לעשות חווה. יופי, כל הכבוד לך חווה. חווה זאת אמא שלך. איו, אחי, יש פה ילדים. אמרתי אמא שלך. אסור? אמא שלך. אסור ולא ידעתי?
אמרת, טוב, חבר'ה. ראשון. הולכים למצוא משהו. שנקרא, שכל איתן. שנקרא שכל איתן של המעצבן. תזכרו אותו בתור מעצבן. בסרטון זה... לא צריך את הטלפון. כן, צודק. עכשיו זה זמן, תעשה מה שבא לך. עד שהסרטון מגיע ל-50 דקות. מה? לא, זה עוד 25 דקות. זה עוד 20 דקות. עוד לא, 15. זה עוד רבע שעה. רבע שעה, כן. תלמדו ממנו, הוא חכם. הוא לא חכם. סליחה? אז עשיתי לך היום כמעט את כל העבודה בחשבון. לא. מה אתה מחרבש? סתם צוחק. כן, בואו 1v1. אל תלמדו ממני. אני פשוט גדול, מי שגדול אומר. לא, זה לא נכון. אתה פשוט יודע לשחק מיינקראפט. זה פסיכיות. ראיתי שם פורטל. אין פורטל. איזה אנד פורטל. ונכון יהיו פה דברים גרועים? הנה שם. נכון. נדע פורטל. Tab. איזה גרועים, איזה גרועים. זה לא גרוע, יש פה XP. תקשיב, יש לנו חיטה. תשים עליך XP. 2-2. אבל זה לא יעלה אותך אפילו ברמה אחת. כן, כי אחד זה... אתה ברמה 7? כן, עשיתי דברים. איתי קליטה. זה נראה לי משנה. זה של הפיג'י. זה של הפיג'י. הם צוחקים עליי כמו טאם. לא משנה. אולי אנחנו כדאי בסרטון. שתאכל. ויש פה ילדים. Ziggy. בזיליאן. כמה. 6. זה מספיק. אתה יכול להכין פורטל. תראה איזה כזה. 2-2. לא, צריך 10. לא. 4 מלמטה, 4 מלמעלה. Tab. Ziggy. 2 מלמטה, 2 2-2. מלמעלה. נכון. אכלת אותו? מה? הוא אכלת. אופסי. מה זה לא שמחה? וואי, אתה צריך מים, כי אז זה לא יתייבש. אוי, נו באמת. טוב, מה נעשה? משהו שגם אני יכול לעשות. באמת, נכון. 2-2. עוד מעט נגמר סרטון. כן, יודע מה? ב-50 דקות נגמור את הסרטון. כי זה מתחיל להיות גם לי משעמם. תראה, קיבלנו 2 כאלה. איזה דבר? כן. אוקיי, אנחנו צריכים את ה... לחם, תכין לחם. Tab. לא, ניקח. אתה ממש אוהב. 2-2. נכין דלי. דלי. למה דלי? למים. איזה מים? לחווה. אתה צריך להכין פיקקס מדיימונד כדי ש... איזה דיימונד בשכל שלך. בקושי איירון יש לי. איזה דיימונד בשכל. יש לך 11 איירון. 2-2. 11. 2-2. לא יודע חשבון. ויש לך עוד בצ'סט. אין לי עוד. Tab. יש. מה? Tab. יש עוד בצ'סט. Puta cutilacha, pasito, pasita. Puta cutilacha, pasito, pasito. מלא. מה? אני אעשה את זה.
שקט. תביא. ילדון. רגע. מה אתה עושה? זה המערה הזאת. נו, אני מנסה להרוג אותך. יש לך מים. אני צריך 2. היית אומר. וגם יש לך דלי אחד. אז אני אחזור שוב פעם. פשוט תהרוג את עצמך. איך בדיוק? תנסה ליפול ממקום גבוה. זאת שאלה מכשילה. למה יש לו באמת פתח מנוע? איך זה מנוע? זאת אומרת לי שעוד מעט תהיה לו בגאז'. 2-2. אתה באמת עולה למעלה. לא. אני פשוט גם. אל תעשה. Tab. איזה גאון. עשית את זה בשריון. 2-2. 2-2. תכין עוד לי. לא צריך. רגע, תכין מקום מים נראה לי אינסופי. שאחד זה מספיק. תכין מקום מים אינסופי. לא צריך. נראה לי שאחד זה מספיק. במקום מים אינסופי, וגם תוכל להשיג כמה דליים שאתה רוצה. כאילו כמה מים שאתה רוצה. אני יודע, 2-2. ואתה לא יודע. אני יודע. ואתה... תקשיב, יש לי רעיון. יש לנו עכשיו דלי. נלך לפורטל לקחת לבה. נשים אותה איפשהו. תעשה איפה? מקום לבה אינסופי. וכל פעם נשים אותה פה. ונביא מים ונהפוך את זה לאובסידיאן עד שיהיה לנו מספיק. כן. אבל... 2-2. תעשה קודם מקום מים אינסופי. בחוץ. 2-2. תעשה מקום מים אינסופי. לא, אל תיקח את זה, אל תיקח. הופה, עכשיו אתה יכול. מה? מה? למה יש זה בלוקים לא ש... נותן לשתול. יש בלוקים ש... אתה בטוח שאתה לוחץ על הבלוק הנכון? על ה... זה הנכון. מקש? כן. מוקש. פטפים. אני לא אוהב בריינרוט ילד. אני לא ילד, אני לא אוהב בריינרוט ילד. גם אני לא. קוראים לזה בריינרוט. ריקבון 2-2. גם לך יש ריקבון מוח. סליחה. עשיתי לך את כל שיעורי הבית בחשבון. או יא. בוא תשקר אחי. בוא תשקר מול המצלמה. בלי בושה. בוא תשקר. אני משקר, סליחה? אתה אמרת שאתה עשית לי את כל שיעורי... אתה אמרת שאתה עשית לי את כל השיעורים בחשבון, וזה לא נכון, אם כבר אתה שיקרת. גם אתה משקר עכשיו. אני לא משקר, אני עשיתי לך את הכל. או יא. בוא תשקר. בוא תשקר. למה לבוא? למה אתה רוצה שאני אבוא אליך? אתה כבר מפליץ עליך. מגיע לך, סליחה. אתה חי. איך אתה קטנות. איך, אתה קטנות. לא. ביק ביקי ביקי בי. ביק ביקי ביקי בי. אותו, חבר'ה, משהו לא בסדר עם הילד, שנייה. שיקי שיקי שיקי. שיקי שיקי. שנייה, תשמעו. הנה, נתתי לו כאפה. ואני נותן לך עכשיו ככה. אז בוא נמשיך ככה לריב מכות. למה לא? איזה קטילה. אני שונא אותך, אני רוצה לראות אותך מכות. לא. פומוקו. אני בעצם חשבתי על זה. אולי לא. או שיט. בא לך שאני אראה אותך? יאללה. יאללה, בואו. לוזר ולוזר. אתה לא תירה ביקיה, אתה לוזר. זה מה שאתה, ותקבל את זה בגבורה. יא. זה נראה כאילו שאני אוהב אותך. לא, כי אני יודע לשחות כמו תחת. היי,
נלמד אותם ברגע זה מילים. Ziggy. אני 2-2. שמעתי את זה או משהו? כדאי? 2-2. Tab. מה אתה עושה? אתה עושה? אין לי מושג. אתה רוצה לעשות הכל לבן שלך. Enter. בדיוק. אבל בוזי בוזי בוזי. אצילו. איזה התפתחות. דינג דינג דינג. הדש. הדש. איזה לוזר נכנס לי זומבי נשרף לבית. אומייגאד, איזה תקליט. מצאתי פה איירון בזמן שחצבתי. מגבידה לא נבדסו סיטי בנג'י קלטנו דמו סלע ממרנזי. מה זה אירוויזיון תגיד לי? לא שאלת. תגיד לי מה זה אירוויזיון? מה אתה שר פה? טוב, נמאס לי, אני מכבד את המצלמה. אתה יודע לך מה זה אירוויזיון? כן, זה תחרות שירים כזאת. לא. בוא נחלוב סוס, בוא נחלוב חזיר, בוא תגיד, נחלוב... מה אתה איש עושה? כאילו, כשחולבים אותו? אתה איש. אני יודע, עושים... כאילו... עושים בוגי בוגי. מייגאד, נמאס לי. חבר'ה, תגיבו בתגובות, איתן לאירוויזיון. בוגי בוגי. תלוי איזה איתן. לברון יש בעיות. לבו השני יש קקי. כמוך. מה זה האירוויזיון? טוב, בואו נשלח פה את הבן אדם הזה לאירוויזיון. חבר'ה, הילד פה לא מתנהג יפה. מישהו יכול ללמד אותו לקח? קבלו איזה קלאץ'. איזה מלך אני. מלך של פלוטים אולי. היי, לא יפה, ילדון. כן יפה. לא יפה. כן יפה. אני ילדון חמודי וזו הסיבה שאני אומר לך שזה ממש מעצבן בקקי. Tab. מה? איפה המים שלך? Ziggy. אהבתי אותם. למה? אתה צריך מים. 2-2. אוי שישי. אי אפשר להכין מקום לאבא אינסופי. לא נורא. אז נחיה ככה. הילד זה מטומטם. הילד גאון. מדבר על הילדים פה בצורה מאיימת. אני מדבר בצורה מאיימת? תשלחו בתגובות מי מדבר יותר בצורה מאיימת. כן. אני זה לייק והוא זה סאבסקרייב. לא, בעצם... פשוט סאב. כן. בעצם אני זה הרשמה למנוי. תגיבו בתגובות מי אתם יותר מעדיפים, או שאם אין לכם תגובות, זה חסום איכשהו. יש אנשים שזה ככה. אז תאמרו גם מי אם מדבר. אתם חושבים שאני, כאילו זה שתמיד עושה סרטונים יותר טוב, שימו סאב, ואם אתם חושבים שאיתן שהיום מצטרף הוא יותר טוב, אז תשימו לייק, טוב? אוקיי, ואם אתם חושבים שאני מדבר יותר יפה, תשימו לייק. אם אתם חושבים שהוא מדבר יותר יפה, כאילו שאני מדבר נוראי, אז תשימו סאב, הרשמה למנוי למי שלא יודע אנגלית. ומי שאומר שהוא מדבר יותר יפה, כאילו שאני מדבר יותר יפה, שהוא מדבר יפה, אז תשימו לייק. כאילו, אחי, איך אתה מצפה תגיד שוב, אבל בקול רם? איך אתה מצפה שישמעו אותך? אוקיי, Tab. אתם חושבים שאני מדבר יותר יפה, תשימו
לייק. אם אתם חושבים שהוא מדבר יותר יפה, תשימו סאב. פשוט. כאילו, הרשמה לא מנוי למי שלא יודע אנגלית, אוקיי? יאללה. בטח. רגע, אבל 50. 50, זהו, נגמר הסרטון. דקה. נגמר הסרטון שאני מכין פורטל ומדליק אותו. איו, מה? ייקח לך שנים. איזה שנים? תראה, אני צריך קצת מים, קצת לבה, וזהו. בק. אני צריך עוד דלי לבה אחד וקצת מים. פשוט תמצא מקור לבה. אין סופי כאילו. מקור לבה. תראה. כזה שיש בהם מעלות. טוב, not beer. בואו פונטסו. זה לא אירוויזיון. Tu passo, você se perde. você não me merece. איזה טוב אני. Nos dois dados teachers tem mama, Salimo. Eu must ter trying to become a dos dados teachers tem mama, Salimo. Eu must ter trying to become a dos dados teachers tem mama, Salimo. Eu must ter trying to become a dos dados teachers tem mama, Salimo. ודעת, בשיעור מדעים אנחנו לא לומדים עם איך שלא קוראים לזה. מיקרוסקופ? כן. למה? היה פעם שהשתמשנו במיקרוסקופ. לא, בחיים לא השתמשתי. עוד חודש. Tab. אתה פשוט לא היית. 1, 2. הייתי יותר שיעורים ממך. או, יא, כמה אמין. אתה במחוננים. באם! אתה במחוננים. לא שאני יותר שיעורים ממך. אבל אין מדעים ביום שני. יש מדעים ביום שני. אין, יש בראשון ובחמישי. אני זוכר שאתמול היה מדעים. אתמול היה גיאומטריה. ואני הייתי. אני יודע שאתה היית אתמול, לא, טמבל. לעומתך, שלא היית אתמול. ניקח את המים. כי אתה מחונן. לא! בזבזתי לבה ו... תקשיב, אתה לא יודע למה אתה לא מכין מקום מים אינסופי? אין בעיה. אתה יכול פשוט לקחת מהחווה. לקחתי כבר משם. אתה... אתה צריך 2 דליים של מים. אתה עושה מין כמו פורטל, רק חצי, ואז אתה שופך את המים, ואז אתה שם איפה כאילו בצורה של הפורטל, לבה, ואז הופך אובסידיאן. וואו, איזה סיפור. מה, גם את האמת. תמיד חשוב לומר... כן, חבר'ה, אל תשקרו, אל תשקרו. לא, יש פעמים שצריך לשקר. לדוגמה, אמא שלכם שואלת אתכם כמו אמא שלי, האם אני שמנה? תענו לה שלא. כי אחרת תקבלו כפכף בראש. כמו צ'כוב. למניעת כפכפים, התקשרו 0522316765. למניעת כפכפים. לא, לא שמה! שמה. שם. יואו, איזה מטורף. זה אינסופי כאילו. לא ככה, אתה לא ככה. אתה גם לא יכול לחצוב את זה. תן שנייה, אני אעשה לך. שנייה, אני יודע. בעצם, לא, אני לא יודע. כן, אני יודע. ככה. אתה חושב? לא. אבלה. 2, 2. לא, תגיד לי פשוט מה לעשות. אוקיי. שם בלוקי. שנייה, תן לי. Tab. שנייה, מה עשית? מה לעשות? תגיד לי. אוקיי, תיקח את הבלוק. אוקיי. מה עכשיו? תיקח את הבלוקים האלה. נו. תשים אחד פה? כאן. כן. עוד אחד מעליו. עוד. נראה לי שעוד אחד. רגע, זה... לא, בעצם לא. לא, עוד אחד. אוקיי. תשים פה בצד. אחד. בצד. פה כאילו? כן. אוקיי. עכשיו תשים כאן מים. כאן? כן. כאן? שיט, מה זה? למה זה ככה? 2, 2. זה מה?
תעשה פה, תנסה לעשות פה כאן. נכון, כי זה ככה, לא, לא, לא! תשים כאן מים, כאן. פה? לא, בעצם תעשה עוד בלוק, זה צריך להיות 4, נכון? צריך להיות 4 בלוקים. עכשיו, תשים שם מים, מעל. אוקיי. משהו מוזר. 1, 2, 3. כן, לא, אל תשים 4, אל תשים 4. אוקיי, יש גם בלוק. נעשה פינה. 1 ו2. והלכו לך מים. סתם בזבזנו מים. איזה חרוז. לא נורא, יש לי אינסוף. רגע. טאטה. אינסוף. טאטה. מה? טאטה. תלך רגע מכאן. 1, 2, אתה צריך לחצוב פה 1. נכון, זה לא צריך להיות 4. זה יכול להיות 3, נכון? אם אני לא טועה. כן. עכשיו. אוי לא, אתה צריך עוד בצידן. שאיך בדיוק נשיג? אוקיי, אני יודע. איפה לבזבז את האובסידיאן? מתחת. פה? מתחת. בלמטה, כן. זה? לא, בלמטה. זה? כן, שם. אוקיי. מה? עכשיו, תשפוך את המים באחד מהם. בשני. אוקיי. עכשיו, רגע. לקחת למה? אוקיי, תיקח את הלבה. אוקיי, לקחתי למה. תשים שמה. כאן? כאן. טוב! איזה כישורים, חבר'ה. יש לנו בחור עם כישורים. לא, אתה צריך עדיין את המים. את זה תמיד. הנה. פה צריך גם אובסידיאן, כן? לא צריך. צריך. זה פינה שם. 2-2. לא, מעל כאילו. פה, בבלוק הזה. נכון. עכשיו, תשפוך את המים באחד מהם. בשני, לא. לא בזה. זה? כן, באחד מהם. כן. עוד פעם, רגע, לא. תן. אני אשים. איפה? תגיד לי איפה בדיוק. תלך לכאן, שים שמה. אוקיי, פה? כן. עכשיו, לוקח לבה. איפה? פה? כן. יש! אוי לא, אבל יש לך רק עוד לבה אחד. זה לא מקום. נלך לקחת עוד. איזה באסה. עכשיו תשים כאן, בצד. לא, אני לא יכול. אתה יכול, אל תדאג. לא שם. כן. יש! טוב! בחור עם כישורים. בוא. רגע, אתה צריך... אני הולך לקחת לישון ואז לקחת עוד. אבל לפני זה... Enter. תלמד לעתיד, ככה מכינים פורטל. אוקיי. ראיתי פעם סרטון של אדיר. למה אנחנו עושים סרטון יוטיוב על מיינקראפט ומדברים על יוטיוברים של מיינקראפט? לא יודע. זה כמו שצ'כוב עשה לקי בלוק של יוטיובר. אם אדיר היה שם. אוי, הייתי שולח לצ'כוב תגובה. אם אדיר שמה, ולא יוטיובר, אני מכיר אותו. אם אתה לא מכיר אותו, חצוף. אתה לא מכיר אותו, אני מוריד לך מנוי. זה תגובה שאני אשלח לו. זה מה שיקרה, אם הוא לא מכיר את אדיר. 2-2. האמת היא שלא, זה קצת... לא, תשים את הצ'ייס פלייט. הוא טוב יותר, נכון? תאכל, כן. אתה צריך שתאכל חיים. אין לך בשר... 2-2. נראה לי הכל בטבע. אוי, לא. אתה רואה איפה כנראה לקחת דברים. נכון. לא, תהרוג אותו! יורק את הקיבס. הוא חצי מבריח יום. תמותי כבר, תמותי! 2-2. כבוד, אוקיי, יש לנו עוד אחד. וואי, שוט. או, עשת 2. 2. זה מביא רק 1. נכון, כי זה לא... איך לא קיבלת נזק נפילה? כמה שפחות יותר טוב. זה כבר הפך לבלוק דשא. תלך מסביב. אל תעבור במצב. חץ אחד ואני מת. כן, חץ של... לא, אל תעבור במצב. מסביב. מסביב למוצב.
בטוח. זה ממש עכשיו מכוונים אל החץ. שלא פגע. אבל כבר שעה. נכון. הנה, זה לא מאחרון, זה מוקדם, זה... לא, מה אתה עושה? יש לך מקום מים מסופי, אתה רוצה לך. לא! כמעט דרכתי במגמה. Tab. זה היה זיגי. מהיר מדי. מאוד מהיר. תזדהה בטח לא להציץ את הבית שלך. עכשיו אוי, כמעט שמתי את זה. כמעט. לא שם, מה אתה עושה? עוד אובסידיאן פה. נו, אבל זה לא שם, לא שם את זה שם. איזה פה? אתה בעיקרון לא אמור להוריד את המים. לא שם, לא שם. מעל. תמיד כאן. כן, תמיד. אם אני אשים פה זה... כן. יש! מה אני אומר לך, אחי? אבל כן, 2-2. מה שמעצבן לי שעושים מים. יאללה, קיטוס, שקיטוס. לא, מה אתה עושה? צריך לעשות את זה. לא, אני רק רוצה לראות את המדר. וואי, אם אתה בוא נמלס. וואי, זה יפה. פליז. הנה, אתה זיגי. רואה את זה? לא, זה לא חרא. זה הנקניק המעושן הזה שג'חו דיבר עליו. מה? איזה נקניק מעושן בשכל. הביום בנדר שהוא כמו נקניק מעושן. מה? אתה לא רואה ג'חו. מה נעשה? אין לי הרבה זמן. עם ערוץ יוטיוב וכל הדברים והשטויות בחיים שלי. גם עוד 80 שעות לראות צ'כוב. תפגע בפיגלי. זומבי פיגלי. וואו. אם אתה מלך, אתה לוקח עוקף ומנסה לעשות את זה. אחד מהטריקים של איך שלו קוראים. של דרים. כן. הוא קופץ ותוך כדי זה מוקף לוזרים ו... אתה- זה מה שאמרת. זה. תעשה כמו שזה עושים לאיירון גולם. לוזרים ו... אתה תהרוג אותם. לא, תעשה את זה מכנית. זה גם אפשר. לא, מה אתה עושה? Tab. או שיט. Ziggy. אוקיי, חבר'ה. אתה אחרי את החווה שלך. נכון. אחי, זה לא נהיה כזה. 2-2. נראה לי אתה צריך לשים עוד מים. Ziggy. כי זה לא בבלוק אחד מספיק. זה כן. טוב, מה 2-2. עושים? טוב, חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אם אתם רוצים שהבחור הנקניק הזה יישאר, אז תשימו תשים 15 לייקים. לא 15, די. לא. די. 10 לייקים. 5 לייקים ואני נשאר. 5 לייקים, והוא נשאר, עושה איתנו את חלק מהסרטונים, כי לא תמיד הוא יכול לבוא, אז כאילו... אני יכול לבוא. אז חבר'ה, 2-2. אל תשכחו 5 לייקים, והוא נשאר איתנו לתמיד. ואם אהבתם את החלק הזה שהוא אומר לי דברים שאני צריך להשיג ואני משיג, אם אהבתם את זה, אז תשימו לייק, קודם כל. תכתבו בתגובות איך יצא הסרטון, שימו לייק כדי שנדע שאהבתם, סאב כדי לדעת, שאתם אוהבים את הערוץ. לא, זה לייק, סאב כדי לראות עוד סרטונים, ופעמון אחרי הסאב כדי לקבל הודעה כל פעם שיש סרטון חדש. יאללה ביי.